אדם שמחפש רק לעשות כסף ועוד כסף, על זה נאמר מרבה נכסים מרבה דאגה. אבל אדם שרוצה להתעשר, והוא אומר אני רוצה להיות עשיר כדי שיהיה לי איך לעזור לאחרים, והוא באמת מתכוון לזה, וכשמתעשר הוא עושה באמת את מה שהוא תכנן, שהוא הולך לעזור לאחרים. אדם שליבו קרוב לעניינים של משפחות נזקקות, ללומדי תורה, אנשים חולים, אלמנות, יתומים, יש כל מיני מצבים שאדם צריך לראות מה בידו לעשות כדי לסייע יותר ויותר לאנשים. הרב בן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה, אמר שהאדם שהולך לעבוד קשה כדי להתעשר בשביל לעזור לאחרים, ובאמת הוא עושה את זה, לא שאחרי שמתעשר שוכח את כל התוכניות, אלא באמת הולך לעזור לאחרים, גם הזמן שהוא עובד על הכסף הוא נקרא עוסק במצווה. הוא עושה כסף, איזו מצווה? זו מצווה שיהיה לו הרבה כסף, יוכל לעשות טוב לאחרים.